תזיק עליו. זה בן אדם. זה בן אדם. אתה פוגע בבן אדם. למה? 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 אבל אתה שוטר, זה שוטרת, זה תפקיד של שוטרת, למה ככה? תוריד לי את הכבל, אלי אביר. אביר, הכל בסדר. אבל אתה לוחץ לי על הדם, אידיוט. אידיוט, אני אתבע אותך. תיקח את הפרטים שלו. אתה לוחץ לי על הדם, אתה לא מבין, אידיוט. תן לי שוטר. בסדר, אני אסיים פה. אמא כואב לי כואב. נסיים להציג. למה? למה ככה? אתה יכול לצלם משם. הנה! אתה יכול לצלם משם, אני מבקש לך להתרחק. תתרחק ותצלם, הם מרחק שיראו יותר. כל בסדר, לא. למה ככה? ברור, ברור. אתה תלך לכלא, נבלה. גברת, לשמור על הפה. נבלה! לא לזוז. אתה מחייב לי. אבל למה ככה? למה ככה? למה הרוז זה? ריבונו של עולם, למה? כי את מזיזה את הידיים. כי כואב לי. למה ככה? אבל זה לוחץ לי על הדם. שחרר טיפה. ברגע שאת מושכת את הידיים. הבנתי, תשחרר לי. לא, אין, זה הזיקים לא צמודים. הם צמודים עלי על היד. אצבע שלי נכנסת בין הזיק ליד שלך. תוכח לי, תראה לי. אוקיי? תכניס את האצבע. אני לא צריך כרגע להוכיח שום דבר. תכניס אצבע ותיווכח. כרגע אני לא צריך להוכיח שום דבר. לא יאומן, תקשיב, אני לא מאמינה. תקשיב, אני חיה לא במדינה, זה גרמניה הנאצית. גם מטריד אותנו באמצע הרחוב שהולכים. ברת, אני מציע לך לשמור על הפה. מטריד אותנו באמצע הרחוב. את מצולמת. לא מראה לנו שום תעודה. כל האמירות שלך. לא, אתה יכול לקפוץ עם כל האמירות שלך. אני לא שמה לא עליך ולא על החוק ולא על המדינה יותר, הבנת? הבנת? אני במדינה שלי, אני לא מחבלת. אני הלכתי ברחוב ועצרת אותנו, נטרדת אותנו. אתה עבריין במדים. עבריין במדים, ואני אגיד לך את זה גם מול שופט. את לא לזוז. לא, אל תחייב לי, אני נבלה. בא לי לתת לך ביתה. לא לזוז. הוא לא נותן לי. כל עוד לא תזוזי, הכל יהיה בסדר. בסדר, תן לי לנשום. תן לי לנשום, יש לי לחץ דם נמוך. מקום לנשום. טוב, אתה חייב... הכל בסדר. אדון, אני יודע מה החובות שלי בתוך שופט. הגדר הזה דוקר אותי בפרצוף, תראה מה הוא עושה לי, הוא לא נורמלי. אבל למה ככה? למה ככה? היא אישה, ריבונו של עולם, היא אישה, זה שוטרת צריכה לעשות, לא גבר. עכשיו, עדי, תסביר לי. אבל היא אישה, אסור לך לגעת בה ככה, ריבונו של עולם, למה? אדון, תקשיב, אני לא חייב לתת לך הסברים. אתה חייב לעבוד. במקום שבו אני אדרש לתת הסברים. אתה חייב לתת הסברים. אתה מול בית משפט, אני אדע. אתה תיתן לאנשים הסברים. פה זה לא מדינה פשיסטית, אם לא אכפת לך. זאת מדינה פשיסטית. לבוא לעצור אנשים ברחוב ולשים עלינו אזיקים, זה גמרנו, זה הסף שלך. זה מדינה פשיסטית, זאת מדינה פשיסטית. עבריינים במדים.